בסדר, קרב ובא, שנה יחול במוצאי שבת, והסדר של השבת יהיה כך. שבת, יום חמישי בלילה אנחנו עושים בדיקת חמץ. לאחר בדיקת חמץ אחר בדיקת חמץ שאנחנו מסיימים אותה, אנחנו עושים ביטול חמץ. שיעור יהיה לו נשמת רעי רחל בת שרה, תן נשמתה צורה וצורה חיים. אנחנו בעזרת השם מסיימים את בדיקת החמץ כמו שצריך, בודקים בכל המקומות שצריך לבדוק, ולאחר מכן עושים ביטול חמץ. ביטול חמץ, אמרנו שהנוסח הוא כל חמיר וחמיר הדיקה ברשותי דלה חזיתי ודלה בירתי לבטיל ולאה וכפר הדערה. שלוש פעמים חוזרים על הנוסח הזה, ומי שלא מבין מה הוא אומר לא יוצא ידי חובה. לכן צריך לומר את זה בעברית בשפה המובנת לו, יודע שפה אחרת, שפה אחרת. יאמר כל חמץ וכל שעור שיש ברשותי שלא ראיתי ולא ביארתי יתבטל ויהיה כפר הארץ. אחרת בבוקר יום שישי, אף על פי שאנחנו עדיין ממשיכים לאכול חמץ גם בתוך השבת, צריך לעשות שריפת חמץ בשעה יעודה עד סוף זמן שריפת חמץ, כמו שמרן כתב בשולחן ערוך שצריך לעשות שריפת חמץ ביום שישי כדי שלא יבואו לטעות בשער שנים. אחרי נושאים ביטול שריפת חמץ ביום שישי, אחרי ששרפנו את החמץ לא עושים ביטול ביום שישי, כמו שאנחנו עדיין ממשיכים לאכול חמץ, אלא הביטול יעשה בשבת בבוקר אחר הסעודה הראשונה, דהיינו בליל שבת אנחנו נאכל פיתות, או שיש אנשים שרוצים לא לאכול חמץ בכלל, אז יוכלו לעשות במצות. איך במצות? אז בליל שבת מותר לאכול מצה כרגיל, כי עדיין לא הגיע איסור אכילת מצה, כי זה עדיין לא ערב בפסח. ביום שבת בבוקר אסור לנו כבר לאכול מצה. אז מה שאפשר לעשות זה לעשות מצות שלמות, אני מדגיש שלמות, מתוגנות או מבושלות, שאותם כן מותר לאכול בערב הפסח. אז אפשר לבשל מצות או לתגן מצות. מה זה אומר לבשל מצות? סיר שיש בו מרק, אני לוקח את המצות ואני מכניס אותן בתוך המרק שהן שלמות ומשה אותן מעט, איזה 10 דקות, 15 שניות, מוציא אותן מחוצה כדי שיקלטו את טעם המרק, וזו נקראת כבר מצה שלא יוצאים בידי חובה בליל הסדר. ומצה שלא יוצאים בידי חובה בליל הסדר מותר לאכול אותה בפסח, ומברכים עליה המוציא לחם מן הארץ כיוון שהיא שלמה. היית תגידו לי עדיין לא פסח ולכאורה אנחנו עדיין מברכים על מצה המזונות? לא, כיוון שהוצאת את כל החמץ בבית אתה אוכל רק מצות, אז אתה יכול לברך על זה המוציא. איך אפשר לעשות את המצה הזאת המבושלת? הרי תישבר, תתמוסס. אז הפטנט הוא פשוט, אני אמרתי להם בשיעור, יש פטנט פשוט, אפשר להביא בברזל חדש לפסח של צליית כבדים, לפתוח אותו, לשים את המצה מרובד בפנים, לסגור את זה בזהירות, בעדינות, לא ללחוץ שלא יישבר, לשים את זה בתוך המרק, נראה איזה כמה זמן, איזה 10 שניות, 15 שניות, מרק בכלי ראשון דווקא, רק בכלי ראשון, ראינו בסיר. שהוא בסיר עדיין, ועדיין הוא חם בחום שהיה צולדת בו, אפילו שהוא הורד מן האש, עדיין זה כלי ראשון, זה חם. משאירים אותו בפנים, מוצאים את המצה, ועוד פעם, עוד מצה, ועוד מצה, כמה שאנחנו צריכים. אחר כך, מי שלא רוצה לעשות, מי שעושה את זה, יכול להרוויח גם סעודה שלישית, בהמוציא. אבל מי שלא עושה את זה, ועושה עם פיתות, אז הסדר הוא שבליל שבת אוכל את הפיתות, בשבת בבוקר צריכים להתפלל בנץ החמה. לא שייך להתפלל מאוחר. עד שנגמור את התפילה כבר יבוא זמן אכילת חמץ. אז מפנים בקיצור בבית כנסת בנץ החמה ומקצרים, משתדלים לקצר בתפילה, לא מנגנים יותר מדי, באים הביתה, עושים את הסעודה, תודה רבה, עושים את הסעודה עם הפיתות, מסיימים עד סוף זמן אכילת חמץ, להסתכל בלוחות, לא לשכוח שיום חמישי הזה בלילה מעבירים את השעון, אז חמישי בלילה מעבירים משעה 12 זה עובר ל-1 ואנחנו נכנסים שם קיץ. לכן נשים לב
שביום שבת בבוקר סיימנו לאכול, אנחנו מבארים את החמץ. איך מבארים חמץ ביום שבת? אז יש שתי שיטות, יש שיטה אחת שאפשר לקחת את החמץ, לפורר אותו, לזרוק אותו לשירותים ולהעביר את המים. ויש כאלה שלא עושים ככה, אפשר לקחת את החמץ, לפורר את הפיתות האלה, לא לקנות יותר מדי פיתות, לא להשתגע, לקנות כמות שאנחנו יודעים שאפשר פחות או יותר לחסל אותה. מה שנשאר אפשר לשים בתוך שקית ניילון, לחתוך אותם לחתיכות, לחתוך שים בתוכים ניילון, ולשבח בפנים אקונומיקה, לתת לזה ניעור, זה חמץ כבר שנתבער מן העולם, מכיוון שהוא לא רואה לשום אכילת כלב, ואז החמץ הזה, אתה יכול לזרוק אותו לתוך הפח, אפילו נשאר בבית, זה לא נקרא שיש לך חמץ בבית, כי זה כבר לא חמץ, זה כלום, זה לא שווה, זה לא רואה לאכילת כלב, והכל בסדר. אחר ביור החמץ, שנייה, אנחנו נאמר את הביטול השני, שביטול השני הוא, מוסיפים עוד מילה אחת, כמו בלילה, אבל עוד מילה אחת. כל חמירה וחמירה דעיקה ברשותי, דה חזיתה ודלה חזיתה. בלילה אמרנו, דה לא חזיתה. עכשיו אנחנו נאמר, דה חזיתה ודלה חזיתה, שבראיתי ולא ראיתי, דה ביעתה ודלו ביעתה, שביעתי לא בדיוק. ביעתי, לביטיל ולהבק, כעפרה דהרה, שלוש פעמים חוזרים על הנוסח הביטול, ואנחנו מסודרים. מה נעשה בסעודה שלישית? זו הבעיה, מה רוצה? רגע, אהרון היח, מה אומר? מה? לא מומלץ, יש מלא אחרונים, פרי מגדים, מגן אברהם, זה משנה ברורה, כולם הביאו שככה היה מנהג לזרוק לשירותים, אבל הביא הרב בנימין חוטה השם ישמרהו בספרו על המועדים, הוא כתב שמה שהספרדים הרבה מהם נזהרו לא לזרוק לשירותים משום ביזוי אוכלים או משום חילול השם, אז הפטנט השני שאמרתי אפשר לשים בשקית לנער עם אקונומיקה והכל בסדר. אבל סתימות. פיצות, מה מתנבר? אני עוד לא שמעתי על סתימות וחמץ. טוב, בסדר, אפשר לעשות את הפטנט השני. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. תגן מצה עם ביצה, בתנאי שהמצות יהיו שלמות. עוד פעם אני מדגיש, מצה שהיא חצויה, ששבורה לשניים ולא משנה לשניים או לארבע, היא כבר נהיית בורא מיני מזונות ברגע שהיא מושלת ומתוגנת. לכן צריך להיות מצה שלמה כדי שיוכל לברך עליה ברכת המוציא. מה אומר אתה? כן, עד סוף זמן שריפת חמש, אבל אם לא הספיק יכול גם אחר כך, זה רק בשביל הגדר. אוקיי, רבותיי, לאחר מכן יש לנו סעודה שלישית. מה עושים סעודה שלישית? לכתחילה, רבותיי, צריך להתפלל מוקדם. צהריים, פעמים מנחה גדולה, מה שנקרא, בצהריים, שעה 1:15, מתפללים, כי השעון זז כבר, זה לא 12, זה 1:15, ואנחנו מסיימים תפילת מנחה, הולכים הביתה, אוכלים בזהירות סעודה שלישית. מה אפשר לאכול בסעודה שלישית? מצה אסור לאכול. מי שעשה תומצות מתוגנות או מבושלות מצוין, יכול לך מוציא ולאכול. אבל מי שאין לו את זה, אז יכול לעשות. משנה ברורה, מי שיש כמה דרגות בסעודה שלישית. הדרגה הגבוהה ביותר בסעודה שלישית זה לאכול לחם. לחם אנחנו לא יכולים, לא מצה ולא, זה אלא אם כן תיגנת כמו שאמרנו ומשלת. אז יש 3-4 דרגות. או לחם שזה הגבוה ביותר, דרגה שנייה זה עוגות, דרגה שלישית זה עוגות הן דבר מזונות, דרגה שלישית זה בשר ודגים, דרגה האחרונה הנמוכה ביותר זה פירות או ירקות. צריכים לדעת שאנחנו צריכים להדר על הכי טוב. אז מי שיכול לדגן מצות או למשל מצות בשביחות בשביל שעודה שלישית, מצוין. אז זוכל את זה גם מוקדם וגם לא לאכול הרבה, כי צריך להשאיר מקום ללילה, כמו שכותב את המשנה במסכת פסחים. משנה ראשונה בפרק העשירי, הרבה פסחים לא יאכל אדם סמוך למנחה. אסור לאכול. למה? כשייכנס ללילה, כשהוא בתאווה, לאכול את המצב, היא תאכל היום בך בטן מלאה, אז מה עשינו? אותו דבר גם כתוב בהלכה שאסור לשתות יין בערב הפסח. הרבה מותר, קצת אסור. מה ההיגיון? כבר אומרת, כי יין יש לו טבע כזה מיוחד, ששותים קצת נעים סביעים, ששותים הרבה נעים רעבים. אז הרבה אפשר לשתות, קצת לא. הכי טוב, לא שותים כלום. טוב, אז סעודה שלישית, כל אחד יראה איך נעשות בצורה הטובה ביותר, כי יד השם הטובה עליו. לילה, רבותיי צריכים לזכור, אנחנו נכנסים משבת ליום טוב. אסור להכין משבת ליום טוב שום דבר. לא להכין את השולחן ולא לערוך שום דבר.
מי שרוצה להוציא את המצות מהמקפיא וקנה מצות שמה שנקרא מצות רכות והן קפואות במקפיא כמובן, מוציא אותם החוצה, רוצה להוציא אותם בשבת, מותר או אסור, יש בזה הכנה, אין בזה הכנה, יש בזה מוקצה, אין בזה מוקצה. המצות האלה הן נקראות מוקצה מחמת חסרון כיס, כי אדם מקפיד עליהן, הן יקרות. לכן, בעיה של הכנה אין כאן, אבל בעיה של מוקצה יש כאן. לכן, מה שצריך לעשות, מי שרוצה להוציא אותם מהמקפיא לצורך הלילה, יכול על ידי שיניח עליהם איזה דבר מאכל. יוציא אותם, ייקח אותם במקפיא, ישים עליהם איזה תמר, או איזה חזרת, או חרוסת, ירים את זה ביחד, ישים על השיש, ישאיר אותם ככה, עד הלילה יפשירו לו. מה לשים את התמר הזה מלפני שבת? מה פתאום? שבת. זה לגבי העניין הזה, והכנה, שום הכנה לא מכנים אחרת לצורך הלילה. מגיע הלילה, אז נתחיל להתכונן. הרב כותב שיש כולה, שאם יש בני בית מרובים בן פורת יוסף, יש הרבה אורחים, ועד שיחינו בלילה לקח זמן, אז בדיעבד, בשעת הדחק, מותר להכין כבר משקיעת החמה, שהיינו זה נקרא בין השמשות. אפשר להתחיל להכין. אבל עוד הפעם, עדיף לא להשתמש בכולה הזאת, אלא ממש בשעת הדחק. אנחנו הולכים לבית הכנסת ומתפללים תפילת ערבית של יום טוב, ויש לנו בתפילה ותודיענו השם אלוקינו את משפטי צדקך שזה מקומת אחוננתנו. כן, לא לשכוח לומר את זה. מי שלא אמר אמנם לא חוזר, אבל חבל, הפסדת. ומי שלא אמר והתעורר שאחרי שהתפלל נזכר, צריך לדעת שאסור לו לעשות שום מלאכה כמו במוצאי שבת, עד שלא יאמר ברוך המבדיל בין קודש לקודש, כמו במוצאי שבת. אדם שלא אמר את אחוננתנו רוצה להדליק את האור, לא אמרת את אחוננתנו, צריך להגיד ברוך המבדיל בין קודש לקודש לפני עשיית מלאכה. גם פה, בשביל להעביר מאה שלוש, יצטרך לומר ברוך המבדיל בין קודש לקודש. צריך לשים לב, תפילת ערבית, רבנו הארי אומר שתפילת ערבית של ליל הסדר זה התפילת ערבית הכי גדולה כל השנה, יותר מיום כיפור. הלילה הכי גדול בשנה זה ליל הסדר, היום הכי גדול בשנה זה יום הכיפורים. כיוון שהלילה הכי גדול בשנה זה ליל הסדר, אומר רבנו הארי שהתפילה שלו גבוהה מאוד, ולכן מכוון מאוד בתפילת ערבית. אפשר להשיג הרבה הרבה דברים גדולים. אז כל אחד יעשה, יתפלל בכוונה, מילה במילה, לא לרוץ. עוד דבר שצריך לשים לב אליו, רבותיי, בתוך תפילת ערבית, איך אנחנו מתחילים את תפילת ערבית? ברוך אתה השם האל הקדוש, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורומתנו מכל השנה, ותנו השם לקדוש עם החג המצות הזה, תהיה אותו מכל הקודש הזה, אחר בעלו שלנו זו וכו'. אחר כך אלוקים הקדוש יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע. אחר כך ועשינו השם הקדוש ברכת מועדיך לחיים ושמחה ושלום, כאשר עשית ומרת לברכנו, כן דברכנו צא לקדשנו ומצוותיך וכו'. ברוך אתה השם הקדש ישראל והזמנים. שימו לב, סיטואציה שיכולה לקרות לכל אחד, מי שיסגור את העיניים, יעלם, מה שיקרה זה ככה, יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה, עכשיו הוא מבסוט, הוא זוכר יעלה ויבוא בעל פה, הוא מבסוט, הוא מרגיש כזה גדול, אני זוכר, מהרגל מה הוא ממשיך? ואתה ברחמך הרבים תחפוץ בנו, תרצה לנו, תחזיר לנו, ברוך אתה השם, החזיר שכינתו לציון, מייחד הברכה לבטלה, תחזור חזרה לאתה בחרתנו. עכשיו, מי שאפילו בספק, לא זוכר אם המשיך אתה בחרתנו ועשיינו או לא, מחמת הספק חייב לחזור לבעתה בחרתנו. ואם לא, ואם סיים 18 והוא בספק צריך לחזור על כל התפילה, אז צריך לשים לב לא להתבלבל. חברים, ספר שלך פתוח, ראש שלך בפנים, אצבע בפנים, מילה במילה. אתה לא מכיר את התפילה הזאת בעל פה, נשמה שלי, אתה לא מכיר אותה, זה לא תפילה ששגורה על הפה. יש כאלה שיודעים בעל פה, אני יודע את התפילה בעל פה, יש אחרים שלא יודעים, הוא לא מכיר אותה. גם אני אפילו שיודע בעל פה, אני מסתכל בתוך הסידור, כדי לא להתבלבל. מה יש לי זה? אין כמו תפילה מתוך הסידור, זה כוונה. בפנים, כוונה רבה. יש לנו רבותיי בליל הסדר, אומרים בבית הכנסת, הלל שלם עם ברכה, פעם יחידה בשנה שאישה מותר לה לברך על הלל. אין עוד פעם כזאת. אישה אסור לה לברך על הלל, זה מצוות שזה זמן גרמה, חוץ מליל הסדר, זו הפעם היחידה שיכולה לברך, ולכן לדרבן את אנשים בבית לומר הלל בליל הסדר, להתפלל ערבית, ולומר הלל עין ברכה. ואנחנו בבית הכנסת אומרים הלל בליל הסדר. איך זה יכול להיות? כך כתוב בירושלמי, 18 יום שהיחיד גומר בהם את הלל בארץ ישראל, ו-21 יום בחוץ על הארץ. 18 יום שהיחיד גומר בהם את הלל בארץ ישראל, מי הם? 8 ימים של חג פסח, סוכות, 8 ימים של חנוכה, יום אחד של פסח, ועוד יום אחד של שבועות, ביחד יש לנו 18. ולילה אחד, אומר ירושלמי, זה הלילה אחד? ליל הסדר. איך זה יכול להיות? רוצה לשאול אתכם שאלה, מי ששכח לומר הלל, בכל המועד, בחנוכה, פתאום נזכר, אחרי הצהריים, לא אמרתי הלל. יכול להגיד הלל בשעה 5 בצהריים או לא? האם ברכה, רוצה לברך בחנוכה, מותר או אסור?
התשובה היא שהלל מותר לומר עד הלילה, שנאמר ממזרח שמש עד מבואו מול אנשי אדוני. זאת אומרת, מתי אפשר להלל את השם? ממזרח שהיא זורחת עד מבואו, עד שהיא שוקעת. כך כתוב שולחן ערוך. ממילא יוצא שהלל אסור להגיד בלילה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה גדולה, איך זה יכול להיות שאנחנו אומרים הלל בלילה בליל הסדר? אני קורא אתכם לסדר, מה התשובה? איך? כתוב שבליל הסדר היה הלילה הזה במצרים כולו אור, לא היה חושך. לכן הלילה הזה לא נחשב כלילה, נחשב כיום. לילה כיום מאיר כחשיכה כאורה. לכן, הלילה זה הלילה היחיד שאני אגיד פה הלל עם ברכה. בתוך הליל הסדר, בתוך ההגדה, אנחנו אומרים הלל אבל מחולק לשניים. חלק בהגדה, חלק בהלל. בגלל זה לא מברכים עליו. שואלים פוסקים למה לא מברכים, כי הוא מחולק לשניים. ולכן צריך לכוון בהלל בבית הכנסת לפתור את ההלל שבתוך ההגדה. בסדר? יופי. אז להגיד תהלל בשמחה זה בתלהבות, זה מיותר לציין, כן? כל אחד רבותיי בשמחה ובתלהבות, ממש על אלוהיה, על אלוהי עבדי השם, עבדי השם ולא עבדי פרעה, כך גמרא אומרת. יצאתם מעבדות לחירות, נהיית בנו של מלך ואחרי המלכים, נהיית כי בך בחר השם היום הזה להיות לעם. אתה מבין מה שזה? אתה בחרתנו, אתה בחרתנו, אתם קולטים רבותיי, מכל העמים בחר אותנו. כמה צריך יהודי להיות שמח וגאה בדבר הזה, ויקבח ליבו בדרכי השם. יפה מאוד, לא נשכח להסתפר, וכאן יש לנו כולה גדולה השנה, בדרך כלל בליל הסדר, בערב פסח אסור לנו לעשות מלאכה אחרי חצות יום. השנה מותר, למה מותר? מכיוון שהשנה, ערב פסח יחול בשבת. אז יש לנו שני טעמים למה אסור לעשות מלאכה בערב הפסח. טעם אחד, שזה בגלל שזה יום טוב. מה זה יום טוב? הם מקריבים קורבן פסח. כל אחד שמקריב קורבן זה יום טוב שלו. ומותר לעשות מלאכה ביום טוב? לא. טעם שני, כדי שנהיה פנויים להכין צורכי הסדר. אז כתוב בהלכה שהטעם העיקרי מהו? טעם של קורבן פסח. והשנה אין לנו את הטעם הזה. הטעם שיש לנו להכין צורכי הסדר גם השנה, שזה ביום שישי, כי אם לא עכשיו ומתי, אם מתחים בשבת, ודאי שההכנה היא כן. אבל הטעם של היום טוב אין לנו, לכן עיקר הטעם זה זה, ובגלל זה אנחנו אומרים, השנה אין את הבעיה הזאת, לכן מישהו יכול, זה רוצה להסתפר, גם אם לא יספיק להסתפר לפני חצות יום, מותר להסתפר גם לאחר חצות יום, בלא שום בעיה, אבל לא לעשות את זה לכתחילה, להשתדל לעשות את זה מוקדם. למה אנחנו קוראים בכלל יום שישי, נמיד המשוגעים האלה, מחכים לרגע האחרון? לא, עומר מתקרב. אז אני צריך, מה אתה, ביום אחד יגזל לך עוד שערות, זה בלבולי מוחד, זה שלא חמישי רביעי, יצטפר, די. טוב, תענית בחורים שכחנו להזכיר, היא חוזרת אחורה ליום חמישי, מאחר שהיא חלה בשבת, וליום שישי לא מחזירים אותה, כי ערב שבת אחת חברה מתענים, היא ביום חמישי, אז כל אחד שהוא בחור השתתף בסיום מסכת, וידע לעצמו שמי שבא לסעודת סיום מסכת ולא שמע את הסיום זה לא טוב, ומי שבא לסעודת של מסכת ולא אכל שם, גם לא טוב, לא יצא ידי חובה, ואם הוא אוכל, הוא אוכל בצום. אסור לו. לכן, צריך לאכול שם מה? חייב לאכול שם כזית, או מזונות, או תמרים, או שתות רביעית יין. אם לא, לא שווה. לכן, אם יודע שבאותו בית כנסת מביאים האוכל, אבל זה שעושה את הסיום בדרך כלל זה בחור ישיבה. מסכנים, יש לו כסף להכין את כולם. יש כאלה, באים כולם, פותחים את פיהם, גדשו בתורה. אתה, תעזוב כבר, בחייך אתה. תתן לאנשים שהם בחורים לאכול. מה אתה אוכל? עזוב אותם. לכן, הכי טוב, בן אדם ייקח איתו בכיס, מהבית. לא צריך. פוצים, איך שגמרו את הסיום, סוק הדיס, תאכל. יש לך את הסכזית שלך, תאכל בשקט, לא צריך תרות של אף אחד. וסתם, כמו שאני אומר, מי שלא בחור ולא כלום, אל תאכל, תשאיר לאחרים. מהבוקר, כמו תמיד, מהבוקר עד הלילה, עד צדק כוכבים. כן. טוב, זה לגבי העניין הזה, ובמוצאי שבת אחרי שסיימנו תפילת ערבית, כמובן רבותי כל אחד מגיע לביתו, והחוק הראשון בליל הסדר זה חוק חיוך חובה. חייבים להיכנס בשמחה הביתה, אוי אוי אוי, רבנו הארי אומר, קוראים ללילה הזה ליל הסדר, למה? כי אדם עושה בלילה הזה לעצמו סדר לכל השנה כולה. כעס בלילה הזו מרבנו הארי מזיק לשפע שלך לכל השנה כולה. תדעו לכם, רבותיי, לא לכעוס. ובגלל זה תמיד אני ממליץ לכולם. חברים יקרים, קנינו בגדים יפים חדשים וכולם חסים על הבגדים שלו, שלא יתלכלך. אם הוא יושב בסדר וישפך עליו יין, או איזה חרוסת יעשה לו איזה ביקור,
תעשה לו איזה שפשוף, אז אחר כך כל הבטן שלו מתהפכת מהצער שלו, החולצה שלו, זו חליפתי, זו תאורתי, זו כפרתי, סכן, אוכל את הבטן שלו. מה לעשות? פטנט הכי טוב שאני אומר תמיד, יש לך בגדים יפים מלא לסדר קנית? כל הכבוד. יש לך זכות גדולה שקנית לכבוד אחד בגדים? דרך אגב, מרן כותב בשולחן ערוך שבגדים של יום טוב יהיו יותר יפים משל שבת. בסדר? קנית כל הכבוד. אבל כשאתה בא הביתה, תכין לך עוד סט של בגדים יפים כמובן. אני במצב בלי הסדר, אל תלבש לי פיג'מה. יש גם בגדים יפים. שב איתם בשולחן ואתה יודע שהבגדים האלה יהיה זה כנגד המשחיתים. יאללה, התלכלך, התלכלך, לקחתי בחשבון. ואז אני רגוע, גיים נשפך, יאללה. לא קרה שום דבר. טוב. כן, אדוני. נשים. בכורה, נשים השנה לא צריכות להתענות בכלל. נשים בכלל, בתענית בכורות, נשים לא צריכות להתענות. כתוב שאפילו יביא לה איזה משהו, זה מספיק. על כל פנים, רבותיי, השנה יש כולה גדולה בגלל שהתענית מוקדמת, אז מי שרגיל בדרך כלל לצום בליל הסדר, לצום, לעשות תענית בכורים, מה שנקרא, בגלל שהוא לא בכור, אבל הבן שלו בכור, עזת גיל בר מצווה, הוא עושה במקומו, הוא בא לסיום הסיום מסכת, השנה הוא פטור מזה לגמרי. אבל אם יכול גם השנה ללכת, גם טוב. הלאה, בגלנו הביתה, כולנו מחוייכים, הסעקרת הסדר שלנו מסודרת לפי סדר של הרבנו הערי, להסתכל בסידור, סדר אותה, יש הרבה מתבלבלים. מקום אחד כתוב, חזרת. מקום אחד כתוב, חסה. לא להתבלבל, גם חזרת וגם חסה זה אותו דבר, בשתי המקומות שמים חסה, כן? מה זה חזרת? חזרת? מה זה חזרת? זה אתה אשכנזי? אתה לא גילית לי. הייתם שמים שם בגלל שלא ידעתם את הדין, חזרת זה חסה. הגמרא אומרת שהסדר של הגמרא אומרת שהסדר של המרור, חזרת זה המרור. סדר של המרור, יש חמישה מיני מרור. חזרת, עולשין, חרחבינה, עולשין, יש חמש, בקיצור. מרן אומר, מרן אומרת, וכך מרן פסק להלכה, ראשון, ראשון, קודם. אומרת, אם יש לי חזרת, הוא הכי טוב. מי זה חזרת? חסה. הגמרא אומרת, למה קוראים לה חזרת? שחיזר הקדוש ברוך הוא עלינו במצרים. למה קוראים לה חסה? מהי חסה? דחס רחמנה עלינו. השם רחם עלינו. על מי הוא רחם? על הספרדים. רחם עלינו שנאכל חסה, אני אוכלו חזרת? שאוכלו. עלינו רחם. עזוב אותנו. אנחנו לא אוכלים את הרעל הזה. זה מי שאוכל אותו, מובטח לו שהוא בן העולם בא, אולי אותו לילה אפילו. שני המקומות שמים חסה. זרוע. מה זה הזרוע ששמים בתוך הזה? או זרוע של בקר, דיינו עם בשר קצת, לא רק עצם, או יש כאלה נהגו לקחת שוק, יש כאלה נהגו לקחת כנף, לא משנה מה שאתה עשה, עיקר תצלע אותו באש, על הגז או במנגל, איך שאתה רוצה, וצריך לזכור שאסור לאכול את הזרוע בשום פנים ואופן בלילה הזה, ובלילה הזה רבותיי גם מרן כתב בשולחן ערוך, אסור. מקום שנהגו לאכול צלי בליל הסדר אוכלים, מקום שנהגו שלא לאכול צלי בליל הסדר אין אוכלים, ובכל המקומות כולם נהגו שאין אוכלים צלי בליל הסדר, חוץ מתימנים שכן אוכלים, אף אחד לא אוכל. צריך לדעת שאסור לאכול עוף צלוי בגריל בליל הסדר, לא עוף ולא בשר בשום פנים ואופן, דגים מותר, עוף או בשר צלוי אסור, ואפילו צלי קדר אסור. מה זה אומר צלי קדר? שמתי עוף, לא. אם תעשה אותו בתנור ואחרי זה תבשל אותו זה יהיה בסדר. אבל בתנור לבד אסור. אם זה בתנור עם מלא רוטב זה מותר. אבל בתנור לבד ככה כמו שעושים תמיד זה אסור. לכן רבותיי תהיו תימנים, תאכלו מרק והשם ישמור אתכם. ומרק דרך אגב אהרון זה מאוד טוב, למה אם בא לך עוד אורח, אתה אומר שאתה תוסיף לי עוד כוס. הגיע אורח. עוד כוס מים. זה לגבי העניין הזה רבותיי, לכן כל אחד צריך לדעת בלילה הזה לא אוכלים צלי, בוודאי לא את הצלי שבתוך הקערה, אבל אין לזרוק. השלה הקדוש כותב רע עליי המעשה. מה רע עליי המעשה? שאותם אנשים שאחרי לסדר זורקים את הזרוע לפח. מה אתה עושה? למה אתה זורק את זה לפח? תאכל אותו מחר בבוקר. מחר בבוקר, בסעודה של שחרית, לא יודע אם חכה, חמם אותו על הפלטה, תאכל אותו. למה אתה זרוק אותו לפח? נעשה בזה מצווה, אתה זרוק אותו לפח? טוב,
אז זה לגבי קערת ליל הסדר, שמנו שמה, וצריך להיזהר. רבנו הארי אומר שעל דרך הסוד צריך לשמור את הקערה שלמה מתחילת הסדר ועד סוף הסדר. לא לקחת, יש אנשים לוקחים מהקערה את החרוסת, לוקחים זה, כל פעם גם משתמשים והקערה נשארת ריקה. אני בבית, הקערה שלי נשארת מלאה ואני עושה עוד צנחות לבד של חזרת ושל שאר דברים, ובקערה אני כמעט לא נוגע. למה? שמעלה שצריך שלמה כל הסדר. טוב רבותיי, אנחנו נשים לליל הסדר קדש רוחץ קרפסיה חץ מגיד רוחצה מוציא מצה מרור קורר שולחן עורך צפון ברך הלל נרצה. זה הסדר מיוחס לרשי הקדוש, רשי אמר את הסדר הזה, ככה הוא עשה את הסדר, ומאוד חשוב לשיר את זה קדש רוחץ, כל אחד עם המנגינות שלו עד הסוף. אנחנו בהתחלה מתחילים ככה, שרים אותו עד הסוף, קדש רוחץ קרפסיה חץ מגיד, מגיעים לסוף ואחרי זה קדש, עושים קידוש, סיימנו קדש רוחץ, עכשיו רחיצה, זוכרים את הסדר, אחר כך קדש, סיימנו את זה קדש רוחץ קרפסיה חץ, ממשיך ועד הסוף, עד שבסוף אומרים את הכל מהתחלה ועד הסוף. קדש, עושים קידוש, יין או ביץ ענבים תלוי, מי שקשה לו מיץ ענב יין, ישתה מיץ ענבים. נשים וילדים ודאי מיץ ענבים, וגברים ישתדלו לשתות יין. אבל, רבותיי, לשתות יין על תחילת הסדר, על בטן ריקה, זה שולח אותך ישר לחלל החיצון. אז מי שלא רוצה להיות בחלל החיצון, זה שער הכדור, אז אני ממליץ לו, אלא אם כן יש כאלה, יש להם כיבה של נרוסטה, שותה יין כמו שותה קולה, אותו דבר. אני לא מדבר על אלה השרב. מי שלא יכול, ייקח יין, מיץ ענבים, ומה הבעיה במיץ ענבים? מיץ ענבים מברכים עליו בגפן, איפה הבעיה? צריך יין לשתות אותו דרך חירות. דרך חירות זה רק משהו שהוא משקר. מיץ ענבים לא משמח ולא משקר. לכן, ייקח מיץ ענבים ויוסיף עליו או חצי יין, ואם לא יכול רבע, ואם לא יכול שליש. העיקר שיהיה ניכר טעם אלכוהול קצת בפנים, ונעשה יש מעלה גדולה שהוא גם משמח. אבל אם לא יכול בכלל, לא יכול שעשי מיץ ענבים, מה נעשה לו? מי שיכול, כדאי לעשות ככה. מה שאני אגיד לכם מה אני עושה, אני בכוס הראשונה עושה ככה, מערבב, שנייה מערבב, שלישית רביעית שזה אחרי האוכל, אני שותת שתיים יין מלא. אז ככה, כבר עוד מעט הולכים לישון במילה, לא יקח כל כך מהר. מה זה עוד יין? מה? בסעודה? סעודה עצמה מותר לשתות. סעודה עצמה מותר לשתות, אבל בין כוס שלישי לרביעי אסור לשתות. צריך לזכור שבין כוס שלישי לרביעי לא לשתות בכלל. אוקיי, רבותיי, אז אנחנו עשינו, לוקחים את היין ומוזגים אחד לשני. לא ימזוג לעצמו, חברו ימזוג לו, וימזוג לחברו, דרך חירות, ומי שנוהג לפי הקבלה, עדיף שמישהו אחר יגיס לו את כוס היין, יקבל אותו בשני ידיו, ואחרי שקיבל בשני ידיו, יוריד את יד שמאל וישאר עם יד ימין בלבד. מחזיקים את הכוס, כולנו מזגנו יין לתוך הכוסות, שלוש טיפות מים על דרך הסוד, ואם יש הרבה בני בית וזה מסובך עד שיתמזגו יין ועד שהוא ישים שלוש טיפות ועד שזה, אפשר לשים ישר בבקבוקים, פטנט פשוט, שלוש טיפות בכל בקבוק ולהתראות, עשית הוצאת כולם את החובה. עושים קידוש, השנה הקידוש שלנו. אמרת שמי שלא שומע כבר עדיף שלא ימזוג. לפתוח את הבקבוק, זה לפתוח את הבקבוק זה המצאה, אין בזה שום דבר. אבל בסך הכל עשו את הפטנט הזה בשביל לפתוח את הבקבוק ששולה עם זו. בבטיחת בקבוק זה כלום. לכן, סתם ככה, אם כבר שאלת אני אזכיר. אם יש לך בבית מישהו שמחלל שבת ובא אליך לחג, אז להיזהר קודם כל לתת לו למזוג. אבל גם אם אני יודע שאם יש מצב שהוא ימזוג כדי שלא יתבייש, תמיד עדיף לקנות יין מבושל. יש סדרות של יין לא מבושל, הם למדו מהצרפתים, כי יין הכי משובח זה לא מבושל. וזה איתו בעיה, אם הוא לא מבושל. יין מבושל אין בו נסך. אין לא מבושל, יש בו נסך, יש בו בעיה. לכן צריך סתם לזכור את הדין. מה יהיה הדין אם באמת יש חרך, ואין לך יין לא מבושל על השולחן, לא שמת לב, והוא מזג לעצמו לכוס. מה נהיה עם היין? מה אני עושה איתו? מותר לשתות, אסור לשתות. צריך לזכור שיש בזה דינים כללים פשוטים. ככה, יש הבדל עצום בין נוצרי, בין עובד עבודה זרה לבין סתם גוי. גוי שעובד עבודה זרה, זה נקרא יין נסך מדאורייתא. גוי שלא עובד עבודה זרה, אין איסור יין נסך. שם זה נקרא סתם יינם, שזה גזרו אותו חכמים משום חתנות. גזרו על בנותיהם, גזרו על פיתם יינם ושמנם משום בנותיהם. כך נשאר לגמרא מסכת עבודה זרה. אחרת זה נקרא סתם יינם, הוא לא... גוי מזג לי, עכשיו ערבי ישמעאלי, מזג לי לכוס. אני לא אוכל לשתות את זה כמובן, אבל מה שבכוס אסור בשתייה מותר בהנאה. מה זה אומר מותר בהנאה? אני יכול למכור את זה לגוי או להשקות עם זה את העציצים. תשקה את העציצים, אין לי בעיה.
ומה שבבקבוק מותר בין בשתייה ובין בענה. זאת אומרת, אם חילוני עכשיו הוא דינו כמו, לא כמו נוצרי, הוא לא עובד עבודה זרה, דינו כמו סתם ערבי. לכן הדין הוא, מה שבכוס אסור בשתייה מותר בענה, מה שבבקבוק מותר בין בשתייה ובין בענה. אם זה נוצרי בר מינן, אוי ואבוי, אוי ואבוי, נוצרי שמזג יין מהכוס, בקבוק לכוס, מה שבכוס ומה שבבקבוק, הכל תשפוך בתוך הבית שימוש. הלך, זה אסור בין בשתייה ובין בענה. למה יש פה ניצוק חיבור? מי שמבין מה זה ניצוק? כשאני מוזג יין, נכון, יש חיבור של יציקה של מפה לפה, כי זה מחבר את זה, זה אסר את מה שפה גם כן. הכל הלך. אצל ערבי לא גזרו חכמים ניצוק חיבור, רק בנוצרי. לכן כמו שאמרנו, לשים גם לנקודות הללו, הכי טוב מי שיש לו בבית חילוני, מגיע לבקר וידע שהוא מחלל שבת בפרסיה. אם הוא מחלל שבת בפרסיה, מחלל שבת בפרסיה. אם הוא מחלל שבת בפרסיה, ודאי שעדיף לא לתת לו למזוג. לא, מה, בגלל שאבא שלו יהיה יין אריה להלכה אחרת, מה השתנה? תביא יין, אז בסדר, כבוד של אבא, תביא יין מבושל, ואתה תמזוג. תגיד לו, אבא, עליי לעזה זה חירות, רק אני מוזג. תשאיר לו איזה הנחה, מה הבעיה נמציא הלכות? שנייה אחת, תגיד לו, אבא, יש סוד בזה שהבן מוזג לאבא, זה סוד גדול. מה הסוד? נגיד לך אחר כך שאתה חילוני, זה הסוד, מה זה סוד? זה סוד, לא צריך להגיד את זה, זה סוד שלא מגלים. כן, אפשר לעשות, תאמין לי, אם יש קצת שכל, אפשר לעשות את זה בצורה יפה ומסודרת, בלי בעיה. רבי יוסף, סגור את המזגן הזה, גם מקרר אותנו וגם עושה רעש, אכל לי את הראש. מה? אם הוא לא מחלל שבת בפרסיה, אז אין לו את הדין הזה של יין, של עושה את זה. אם הוא לא מחלל שבת בפרסיה, ההגדרה של מחלל שבת בפרסיה, שמחלל שבת בפני 10 יהודים, הוא הולך בסיגריה ברחוב, הוא נוהג ברכב בשבת באוטו, בחוץ, דברים כאלה, אבל אם הוא עושה את זה רק בתוך ביתו, ואף אחד לא, אין אף אחד לידו וזה, זה לא נקרא מחלל שבת בפרסיה. לא משנה מי. מי? כן, אין בעיה. הוא ברחוב מפעיל את הטלפון. לא כדאי, צריך להימנע. גם צריך להיזהר. אם זה ברחוב, זה בעיה. זה ברחוב, זה בצורה מפרסיה חופשי, זה בעיה. עובד בהצלה, עובד בהצלה, זה משהו אחר. טוב, קדש, רבותיי, כולנו עומדים עם הכוסות, עומדים, קידוש בעמידה, ולזכור שהשנה, כמו שאמרנו, לעשות חל ומוצאי שבת, יש לנו יוק נהז. כך אומרת, אומר מסכת פסחים, זה הסדר, יוק נהז, יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. שזה אומר, יין, בורא פרי הגפן, מחר ראשונה. קידוש, ברוך אתה, השם קרב שבא, חרבנו מכל העם ורובנו מכל השם, תן לו השם ונקודת יום חג המצות הזה. תיום טוב מקרא קודש הזה וכו', ברוך אתה, השם, הקדש ישראל והזמנים. אחר כך, יין, קידוש, נר, מברכים בורא מאורי האש. איך נברך מאורי האש? נביא נר. אז מי ששומר רבנו תם צריך לדעת שלא יכול להעביר מאש לאש כדי להדליק נר. אז יכול גם לברך על הנר שהוא הכין להעביר מאש לאש. כן? אפשר לברך עליו, להביא אותו, לברך עליו, בורא מאורי האש. תגיד לי, אבל זה לא נר הבדלה, אין לו שתי להבות, הוא לא אבוקה. קודם כל, מרן כתב בשולחן ערוך שאבוקה זה רק למצווה ונבוכר, אפשר לברך גם לא על אבוקה. ומי שבכל זאת רוצה לעשות אבוקה יכול להצמיד לשם איזה גפרור, לרגע, לעשות, אחרי זה להוציא את הגפור, להניח אותו, לא לכבות אותו, יתקבל לבד והכל בסדר. כן, לא, אין מוקצה. אין מוקצה בנר דולק ביום טוב. הכל בסדר, רק בזהירות כמובן, לא לכבות אותו בידיים. אז יין קידוש נר, מורה מאורי האש, כולם מקרבים, יש הרבה לא יודעים בכלל מה זה ברכת מאורי האש, הם מברכים ככה ועושים שזה, עושים כישופים, מה אתה עושה? מה הרעיון שעושים ככה? הרעיון הוא שצריך לראות, הגמרא אומרת, שאין מברכים על נר עד שיאותו לאורו. מה זה יאותו לאורו? אני יכול לענות ממנו להבחין בין מטבע למטבע. איך אני מבחין? אני מסתכל על הציפורניים ואני מבדיל בין הציפורן לבין הבשר. אז הסתכלתי, ראיתי הבדל בין ציפור לבשר, נהניתי מהנר, השתבח שמול עד הברכה חלה. וגם כתוב שציפורניים למה מסתכלים עליהם במוצאי שבת, כי הציפורניים כל הזמן גדלות, זה סימן לברכה. וגם כתוב שכדאי מאוד להסתכל על הקווים, שבתוך הידיים גם זה סימן ברכה, וכשאנחנו סוגרים, האגודל פה, האצבעות פה, האצבעות על האגודל, וככה אנחנו נעשה. בסדר? לא מסתכלים בצד הזה, כתוב לא להסתכל פה, רק פה, ככה. עשינו את זה, ודי.
שכאילו עושים ככה, מה אתה עושה? זה ככה וגמרנו. עכשיו אלה שנהגו לומר פסוקים, אור זרוע על הצדיק, שאסור להגיד את זה, זה הפסק בהבדלה. שום דבר, מסתכל ודי. גם לא לברך עם בעל הבית, הוא מברך ואתה שותק. רק מה? צריך לדעת שאצלנו הרבה פעמים, אתה מתארך אצל חמיכה. חמיכה שיהיה בריא, יהודי מבוגר, בלה את כל, אתה לא שומע כלום, מבין כלום. או שהוא לא יודע בכלל להוציא ידי חובה. ידידי, אתה לא יוצא ידי חובה, חבל על הזמן שלך. מאחר מה שתעשה זה ככה, תראה את עצמך כאילו אתה עושה כוונות, תעשה ככה את היד על הזה, ותגיד ביחד איתו מילה במילה את כל הקידוש, חכוס ביד. כל הקידוש תגיד ביחד איתו מילה במילה מתחילה ועד סוף. גמרנו. הכל, תברך ביחד איתו וגמרנו. יעל קידוש נר, הבדלה, חזר ואחים, ברכת המבדיל, ומסיימים ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לקודש, כי זה לא קודש לחול, בין קדושת שבת לקדושת יום דול, אם כבדלת, השבת יותר קדושה, היא הכי גבוהה, יום חול כבר, יום טוב כבר מותר בעשיית מלאכה, מה שנקרא זה אחרי חתותה, אין אוכל נפש. אז אנחנו מברכים, ומי שטעה ובירך המבדיל בין קודש לחול, בדיעבד לא צריך לחזור ויצא ידי חובה. אחר כך, זמן. מה זה זמן? ברכת שהחיינו, לא שהחיינו, אני שומע אנשים שהחיינו, שהחיה אותנו, לא שהחיה אותנו, אין מילה כזאת שהחיה, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן ולא לזמן, יש דגש בתוך האות זין ויש שם שווה, זה שווה נע, לזמן הזה. ברכנו, כיוונו בברכת שהחיינו לפתור את הארבע כוסות ואת המרור ואת המצה, ישבנו מיד ויורדים להסבה, שותים את הכוס בהסבה צד שמאל. צריך לדעת שיש הרבה אנשים, הם לא יודעים מה לעשות, מסכן, הכוס שלו מניעה עד למעלה, אמרו לו שזה ברכה, שהוא לא יודע איך לרדת עם הכוס, הוא מסכן על המפלס, הוא אומר, מה יהיה, צריך לפתוח את צריך את גניה, תראה מה נהיה פה, מה עושים? חבר'ה, לא להתבלבל, אין שום בעיה, מותר בלי הסיבה לשתות את הקטע העליון, לשתות, ירד המפלס, עכשיו תסתדר לך מהר. כל מה שאני אומר רק שנייה, אני רוצה להראות לכם מה זה הסיבה, צריך לדעת שאנשים עושים הסיבה ככה. כאילו ברוק איזה מישהו, נתפס לו הצוואר, כואב לו השן, לא יודע מה יש לו. זה לא הסיבה. הסיבה, מי שעושה באוויר, לא יצא ידי חובה. אפילו אם יעשה את ההטייה הנכונה, לא יצא ידי חובה. הסיבה זה חייב להיות הישענות על משהו. שימו לב על הכיסא שלי. זה מה שאני עושה, מתא אותו, יורד קצת לפה, והנה, אני פרוק. ראיתם כמו שך, שותה את היין בצורה הזאת. רבותיי, דעו לכם, בלילה הזה, ארבע כוסות והכזיתים של המצה, מי שאכל בלי הסיבה לא יצא ידי חובה וחייב לחזור על המצווה עוד פעם. חבל. כבר עושים ולא יוצאים. לא חרם? תעשה כמו שצריך. בין אנשים ובין נשים חייבים הסיבה. אמנם אישה בדיעבד שלא הסיבה, יצאה דוחים סומכים על דעת הרעבייה, אבל תחילה חייבת לעשב. לכן, כמו שאמרתי, אם אתם רואים מישהו עושה הסיבה לא נכון, לא לצעוק עליו, תתחיל להשתגע. סביר לו, אח שאני בוא תסתכן. תראה. איזה כיף. יש כאלה אוהבים קרית, יושבים, יש כאלה חכה, תן לי שום קצת. יודע מה, נרדמים שם. אבל בסדר, העיקר לעשות את זה בצורה נכונה, ואנחנו בסייעתא דשמיא עושים את זה. תודה, רבותיי. אפשר להגיד כאילו בדיעבד שיצא ידי חובה? שמה יעשה? שאם הוא לא עושה בסיבה מלאה. לא צריך, אם הוא נכה והוא לא יכול, לא יכול. הכל בסדר. קדש אורחה, אחרי שתינו את הכוס, כמה צריך לשתות? רוב רביעית, ולכתחילה מי שיכול לשתה רביעית שלמה, ישתה כל הכוס. מעלה גדולה, למה? בפרט בכוס הראשונה, כדי שיחשב לו לקידוש במקום סעודה, לכן ככה יעשה. קדש אורחץ קרפס. אנחנו נותנים ידיים לדבר שתסבולו במשכן, נותנים ידיים בלי ברכה, כמו לסעודה אותו דבר, לא מברכים, וניגשים מיד לשולחן, אסור לדבר. אסור לדבר. בעל הבית לוקח קרפס, מי שלא יודע מה זה קרפס זה הסלרי, לוקח אותו, ודאי ששתפנו אותו, קנו קרפס של חסלת, ומי שלא קנה של חסלת, אז זה נקה רק את הגבעולים יפה יפה עם סבון, וזה בסדר גמור, תובל אותו בתוך מי מלח או מי לימון, צריך לדעת, מי מלח זה מצוין, שמים מלח, מערבבים והכל בסדר עם מים, אבל יש כאלה שמים לימון, צריך לדעת מי ששם לימון לבד, הוא עשה שטות, כי הנטילה שלו הייתה סתם. למה נוטלים? נוטלים את דבר שטיבולו במשקה. דבר שטיבולו במשקה זה דווקא אחד משבעה משקים, יד שחת דם, יין דבש, שמן, חלב, טל, דם, מים. מה קשור? מים של לימון זה נקרא מי פירות, מי פירות בכלל לא מכשירים לקבל טומאה, אין על זה נטילת ידיים. לכן מי ששם מי לימון זה לא טוב. מה שמותר לשים זה כן, מי לימון, ויותר מ-51% מים, כדי שהרוב יהיה מים, ואז אני יכול לטעול על זה ידיים.
הלאה ואחי לא שווה גרוש. לכן, או שנעשה מי מלח, או שאם כבר שמים לימון, להוסיף מים, שיהיה מים יותר מהלימון. טבלנו בתוך המי לימון, לוקחים פחות מכזית, 18 גרם, פחות מ-18 גרם לקחת לכתחילה עדיף, עדיף לטבל את כולו בתוך המים. כולו, לא רובו, כולו. להרים, בעל הבית מברך, עוד פעם, אם בעל הבית אתה יודע שאתה סומך עליו, יודע לברך כמו שצריך והוא יראה שמיים, סמוך עליו, אם לא, תברך ביחד איתו, ברוך אתה השם, אני קודם יכולה בורא פרי האדמה. בברכת האדמה אנחנו מברכים לפתור, חייבים לפתור גם את המרור שנאכל אחר כך שזה החסה. אכלנו את זה בלי הסיבה. קרפס, יחץ, מה זה יחץ? יחץ יש לנו שלוש מצות בקערה. שלוש מצות בקערה, מוצאים את המצה האמצעית ובוצעים אותה. כן, לחם עוני, אני דרגו בפרוסה ולא משנה, לכן אנחנו שומרים את המצה לשניים. החלק הגדול שלנו יהיה לאפיקומן, חלק הגדן, קטן יונח בין שני המצות, שאנחנו נראה תכף מה עושים איתו. יחץ, מניחים אותו בפנים, חזרה, ואנחנו מגיעים למגיד. מגיד, אחרי שאנחנו שרנו מה נשתנה לפני ואי שעמדה, מוזגים כוס שני ומתחילים ואי שעמדה לאבותינו. ברגע שמרימים את הכוס, מכסים את המצות ואת הקערה. תמיד זכרו שכוס ביד, מצות מכוסות, משום בושתו של פת. תמיד וגם בגלל שאלות של התינוקות. אז אנחנו מחזיקים את הכוס ואי שעמדה לאבותינו. פעם מישהו שאל את אבא שלו, אבא זמי, מי זה ואי שעמדה לאבותינו? ואבא שלו זה היה מסתול טבעי, כל היום שותה. אמר לו, מה קרה לך? ואי שעמדה, זה היה יין, בלי זה מי יכול לחיות? ואי שעמדה לאבותינו. זה עמד לאבותינו ולנו, לא אחד בלבד, זה צריך כמה כוסות. כן, קדש וחץ קרפס יחץ, מגיד. מה זה מגיד רבי אהרון? מגיד זה מתחילים להגיד את ההגדה.